שלום לכולם. אני רוצה לפתוח בציטוט מטור אישי שפורסם אתמול ב... אני עושה לך פרומו, מאיה. מטור שפורסם אתמול בוויינט. נקרא לכותבת נאווה, שם בדוי. מאז הילדות אני לבד, נוסעת ברכבת במקביל אליכם. המבט שלנו נפגש דרך החלונות, אבל אנחנו לא ביחד. אנחנו, אתם ואני, נוסעים על מסילות שונות. המהירות שלכם שונה, הזמן אצלכם שונה. לפעמים הרכבות שלנו עוצרות באותה תחנה. אני אוהבת את הרגעים האלה. אבל אז הרכבות שוב נוסעות, והפער חוזר. יש לי אספרגר. לא קיים שירות תמיכה לאנשים מבוגרים עם אספרגר. המסגרות של בריאות הנפש במקרים מסוימים נותנים שירות, אבל לרוב המלווים אין הכשרה או אפילו ידע בסיסי לגבי אוטיזם, דבר אשר יוצר קונפליקט והדרה של המטופל. הטיפול מתבסס לרוב על שיטות חינוך. מדברים על המטופלים כאילו הם חצופים, טיפשים או ילדותיים. הליווי הזה רק מחליש את האנשים המתמודדים עם אוטיזם. אחרי 3 ניסיונות כושלים של ליווי ותמיכה מטעם סל שיקום, העובדת הסוציאלית בתחנת בריאות הנפש אמרה לי שהיא לא יכולה לעזור לי יותר. זה באשמתך, היא הסבירה, יש לך בעיות בתקשורת. ואז הגיע רעיון האפוטרופסות. לפני 4 שנים קרוב משפחה התעקש שאתן לו כסף ולא הצלחתי לעמוד בלחצים. אז הועלתה אפשרות למנות לי אפוטרופוס. וכעת, כשהעובדת הסוציאלית אמרה שאני לא יכולה לקבל יותר תמיכה טיפולית, היא העלתה את הרעיון של האפוטרופוס. קיבלתי הפניה לפסיכיאטרית, אחרי כמה פגישות היא נתנה לי תעודה שאני זקוקה לאפוטרופוס. ברגע הזה אני מודה התחלתי לפחד. התחלתי להבין שזה לא בדיוק מה שהסבירו לי. לאט לאט הבנתי שאפוטרופוס זה שלילה של חופש ההחלטה שלי בכל תחום. שאפוטרופסות שמה הרבה בירוקרטיה על חשבון הטיפול האישי, ואני זקוקה מאוד להבנה אישית ואנושית. בנקודת זמן הזו נאווה דרך האינטרנט בלשה וראתה שאנחנו מתחילים פיילוט בירושלים של תמיכה בקבלת החלטות כחלופה לאפוטרופסות, ובעצם הצטרפה לפיילוט אחת מ-22 משתתפים בפיילוט. וכדי להסביר טיפה את הרקע לפיילוט הזה, אני רוצה להביא ניתוח שלי של מה שקרה בישראל ב-20 שנה האחרונות שמוביל לצורך בדברים כמו שירות ממוקד אדם שסיגל תיארה וכמו פיילוט קבלת החלטות נתמכת. מהפכת השוויון ושיח הזכויות שסייעה בעיניי חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות הצליחה חלקית. היא הצליחה יפה מאוד בנוגע ל... יפה מאוד, יש עוד דרך ארוכה, אבל היא הצליחה לא רע בנוגע לאנשים עם מוגבלות פיזית וחושית. במציאות עדיין מדינת ישראל היא מקום לא נגיש, אבל בתודעה של רוב הציבור, אנשים עם המוגבלויות האלה נתפסו כאנשים שמגיע להם שוויון, ושהחובה מוטלת על החברה לאפשר את השוויון הזה. זה לא המצב בנוגע למוגבלויות הבלתי ניכרות, אין איזה שם מאוד מוצלח להגיד את כולם, והן די שונות. זו מזו, אבל המוגבלות השכלית, המוגבלות הנפשית, אוטיזם. שם קרה משהו טיפה שונה. איפשהו במהלך הדרך הפסיקו לדבר על שוויון והתחילו לדבר על שילוב. שילוב נגזר משוויון, הוא ערך חשוב מאוד. אבל הדגש התחיל להיות על שילוב. איך אנחנו משלבים אותם בקהילה? איך משלבים בדיור בקהילה? איך משלבים במסגרות תעסוקה בקהילה? איך משלבים פעילויות פנאי ותנועות נוער, איך משלבים בחינוך. אבל מרוב דיבור על שילוב, קצת שכחנו את הסיפור של השוויון. עכשיו, לא באמת שכחנו אותו, פשוט יותר קשה להקל את הבשורה הזו כשהמוגבלות היא לא פיזית או חושית, אלא כשהמוגבלות נוגעת לאופן שבו המוח חושב, האדם מתנהג, משהו שקשור כאילו ליסוד של מה שאנחנו מגדירים כלהיות אדם. ואני חושב שבשנים האחרונות אנחנו מתחילים לראות תיקון של הדבר הזה. והתיקונים, בעיניי יש 3 סוגי תיקונים שונים מאוד. אחד זה להצביע על האפליה כשהיא שם, ולפעול
בצורה הזו יש פה אפליה, ומגיע לי שוויון, וזה דרך הסברה, וזה דרך עתירות, וזה דרך חינוך, לבוא ולשנות את האופן שבו החברה תופסת את השוני הזה. אני חושב ששינוי אחר שאנחנו נעבור, והוא בעיניי השינוי הכי מבטא את זה, שאנחנו הולכים לעבור שינוי על איך אנחנו תופסים את מה זה אדם, מה זה אומר להיות אדם. הרציונליות הולכת ומפנה מקום לאדם עשיר יותר, שהוא לא רק רציונלי, הוא לאדם שהוא רוצה, אדם שיש לו מאוויים, חלומות. זה תהליך מרתק שפילוסופים אולי ידעו לדבר עליו יותר. אבל התהליך השלישי הוא הרמפה. אנחנו יודעים טוב לתת רמפות פיזיות, וצריך לפתח רמפה לדבר הזה, לאתגר ולקושי שיש לאנשים לקבל החלטות ולבצע אותן. כי כיום עדיין, והאפוטרופסות היא סמל, היא לא רק הדבר עצמו. התפיסה שעומדת מאחורי האפוטרופסות היא שאדם שיש לו קושי לקבל החלטות על החיים שלו ולנהל אותם, אנחנו כחברה מוטלת עלינו החובה למצוא מישהו אחר שינהל אותם במקומו. זה מנוגד לגמרי לאופן שבו אנחנו חושבים על מוגבלויות פיזיות. אם אדם לא יכול להגיע לאנשהו, אנחנו לא אומרים טוב, אז שמישהו אחר יגיע במקומו. אנחנו אומרים לא, אנחנו צריכים להנגיש את הסביבה. אבל להנגיש תהליכי קבלת החלטות זה עסק מורכב. זה עסק רגיש, וזה עסק שאנחנו עדיין לא יודעים איך עושים אותו. לא רק אנחנו לא יודעים לעשות אותו, גם בעולם לא כך יודעים איך לעשות אותו. מה זה אמנה, בסעיף 12 באמנה שדיברה על תמיכה בקבלת החלטות כחלופה לאפוטרופסות, ושמה את זה חזק על המפה, ומאז שכמה מדינות שינו את החוקים שלהם, קנדה היא אחת מהחלוצות בתחום הזה, והכניסה לחוק תמיכה בקבלת החלטות כמינוי שבית המשפט יכול למנות. עדיין ברוב המדינות בעולם, רוב המומחים בעולם, בתוך הקהילה שאנחנו יושבים בה, לא ממש יודעים מה זה אומר. מה זה התמיכה הזו בקבלת החלטות? וזה היה המקום שבו בזכות החלטנו לעשות את הפיילוט הזה. כשהמטרה של הפיילוט הייתה לפתח מודל ולהתחיל ללמוד מה זה אומר לתמוך בקבלת החלטות. עכשיו חשוב לי לשים את זה בקונטקסט רחב יותר. שירותים ממוקדי אדם, שירותים שמקדמים עצמאות, ליווי שמקדם הליכי קבלת החלטות קיימים כבר הרבה זמן, בטח בחו"ל וגם בישראל, זה לא החידוש. החידוש הוא לשים את זה קודם כל בפריזמה של אפוטרופסות כחלופה, שזה משהו שעדיין לא קיים. אבל אני חושב שהחידוש הוא גם בתחומים שאליהם זה נכנס, לא רק בניהול חיי היום-יום, אלא גם להגיע למקומות הרגישים, כמו ניהול הכסף, שהוא תמיד רגיש מאוד, ושהוא תמיד גורם להרבה אנשים בחדר הזה, כולל אני, שכנראה נמצאים בתחום הזה לא בגלל הכסף, וכשזה נוגע לכסף אנחנו קצת לא כל כך יודעים מה לעשות שם, גורם לכל מכך צעד לאחור ולהגיע לבית משפט לענייני משפחה למינוי אפוטרופוס. הפיילוט הזה יצא לדרך לפני 8 חודשים, 9 חודשים. זה בעצם פיילוט של שנה, פיילוט של במימון האיחוד האירופאי, בשיתוף עם אגף הרווחה בעיריית ירושלים, בשיתוף איזי שפירא, מאיה שהולכת לדבר פה אחרי זה, מובילה את נושא ההכשרה מטעם איזי שפירא, של התומכים, ובעצם גייסנו תומכים, חלקם בשכר, 2 מהם בשכר, ו9 בהתנדבות, חלקם עובדים של בזכות וחלקם חיצוניים, שעברו הכשרה בקיץ, בזמן המלחמה. ואז הוצאנו קול קורא, מי רוצה תמיכה בקבלת החלטות. עכשיו מה שכיף בפיילוטים זה שמגיעים כל המשוגעים לדבר. הורים משוגעים, אנשים משוגעים, כל המשוגעים לדבר. אתה לא נכנס להפתקה כזו אם אין לך איזה סריטה כלשהי. והגיעו פשוט אנשים מדהימים, אנשים שהם לבד בקהילה לגמרי, כמו נאווה, שהיא לבד, אין לה באמת מעגלי תמיכה. לא משפחתיים וכמעט ולא חברתיים. ואנשים בגיל 18 עם הורים שלומדים בחינוך המיוחד, עם מעטפת מלאה, שהורה בא ואומר, אני עכשיו מתחיל לתכנן הלאה, והלאה זה אני רוצה שהוא יראה אחרת מהאפוטרופסות. הפרופיל של החבר'ה בפיילוט הוא מגוון, מתוך 22 חבר'ה יש לנו 6 חבר'ה עם מוגבלות שכלית, 5 חבר'ה עם אוכלוסיית השיקום במשרד הרווחה, 3 חבר'ה עם אוטיזם, 8 חבר'ה עם מוגבלות נפשית. כמו באוכלוסייה, בערך חצי מהם יש להם יותר מוגבלות אחת. זה מלאכותי קצת ההבחנה הזו בין המוגבלויות.
יש לנו חבר'ה צעירים, 11 חבר'ה צעירים עד גיל 30, יש לנו 4 חבר'ה מעל גיל 60, ובטווח של האמצע, וכל אחד, ועולם התוכן שלו, והעיסוק שלו, והמקום שבו הוא נמצא בחיים, הוא גר לבד בביתו, הוא גר במערך דיון. הפיילוט הזה הולך להסתיים בסוף אוקטובר, ויש מחקר הערכה שמלווה אותו, ואחרי סוף אוקטובר נדע להגיד דברים יותר מבוססים על מה למדנו מהפיילוט, אבל אני רוצה לשתף בכמה אתגרים שאנחנו כבר לגמרי מבינים שפיילוט ומהפכה כזו של תמיכה בקבלת החלטות דורשים להתמודד איתם. ואני רוצה לדבר על, על, על כשפיילוט כזה נכנס פנימה, ואני לא אתפלא אם בתוך המהלך בהקים שעשיתם נתקלתם בקשיים דומים, אתה מתמודד עם שנים שבו הדברים נעשו אחרת. וזה מוביל לכמה קשיים שאני רוצה לחלוק איתכם. קושי אחד הוא קושי שאנחנו רואים אצל חלק מהמשתתפים, שהוא ההבחנה בין לרצות לבין לעשות. זאת אומרת, יש הרבה חבר'ה שמאוד ברור להם מה הם רוצים, הרבה פעמים בעיני הסביבה זה נראה מנותק מהמציאות הרצון הזה, אבל התרגום של הרצון הזה לאיזו תוכנית סדורה, להוציא לפועל, להתחיל ליצור קשר, נותקת לגמרי. נותקת לגמרי. אין פרקטיקה ואין ניסיון של אני רוצה משהו ואני מוציא את הצעד הבא. עכשיו, כל התיאור שלי הולך להיות תיאור שבא מהמודל החברתי, כי אני יודע שאפשר לתאר את זה כתיאור של זה חלק מהמגבלה. אני לא מאמין בזה, אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שהרבה יותר משמעותי זה ניסיון החיים של הבן אדם ולמה הוא מוגן. קושי נוסף הוא בעיקר אצל החבר'ה הצעירים רצון מוגבל. זאת אומרת, אנשים שבגיל מאוד מאוד צעיר, מלמדים אותם שיש גבולות לרצון שלהם. יש איזה מחקר שאתמול אשתי סיפרה לי עליו, לא הכרתי אותו, היא באה מעולם הפסיכולוגיה, שלוקחים, סליחה על ההשוואה, אבל זה מהמחקר הזה מגיע לעולם הפסיכולוגיה, אבל לוקחים צפרדעים ושמים אותם בתוך צמצנת, והם קופצים בפנים בתוך הצמצנת הרבה זמן, ואז משחררים אותם מהצמצנת וממשיכים לקפוץ באותו גובה. והדבר הזה, אנחנו פשוט רואים אותו. אנחנו רואים רצון שמוגבל בשלב מסוים, וכשאנחנו מגיעים לדבר עם הורים, ויש כמה מחקרים שנעשו בנושא הזה בארץ ובעולם, אנחנו רואים שיש הרבה דיבור על חוויה של עצמאות, חוויה של בחירה, אבל הבחנה בין זה לבין בחירה אמיתית. זאת אומרת שהרואה אומר, והמסגרת אומרת, חשוב לי שיהיה לו בחירה, אבל אני מאוד מאוד מביים את הסיטואציה הזו של הבחירה. אני אחליט מה האפשרויות שמתוכן הוא בוחר, וכל האפשרויות הן אפשרויות סבירות בעיניי, או גם אם הן לא, אני אדע כבר להבהיר מה הבחירה הנכונה בעיניי. וזה משהו שכמובן משליך על, אתה יכול להסיר את האפוטרופסות, אתה יכול לפתוח את כל השערים. אם יש שם בן אדם שלא מורגל לתרגל את הרצון שלו, אז יש גבול מאוד מסוים לאן זה יגיע. אבל אני חושב שאחד הנושאים הכי מאתגרים שנתקלנו בו זה הממשק עם הסביבה. את רוצה להגיד שאני מאוד סבבה. זה הסביבה. לגייס את הסביבה זה קריטי. ואנחנו לומדים את זה על בשרנו מה קורה כשלא מצליחים, או כשלא עושים מספיק מאמצים לגייס את הסביבה. כשאני אומר סביבה, אני מתכוון בעיקר לבני משפחה ולאנשי מקצוע, פחות למעגלים הרחבים יותר, שגם זה אתגר. יש לנו דוגמה למישהי בפיילוט שכל פעם באה עם רעיון, ממש רעיון ישים, אפשרי, שאפשר ללכת אליו, ואז היא באה ומתייעצת עם בני המשפחה שלה, שהם גם האפוטרופסים שלה, אבל שוב פעם, זה עניין טכני לגמרי, גם אם הם לא היו אפוטרופסים, יש להם השפעה מאוד גדולה על חייה. ואחרי השיחה, אתה חוזרת אלינו ואומרת, טוב, ירדתי מזה. כי יש להם חשש מהרבה מאוד דברים שיכולים להיגרר בעקבות זה. ואל מול אנשי מקצוע, זה מאוד מאוד מעניין. אני חושב שקורים פה כמה דברים. קודם כל, וזה ניסיון מהרבה שירותים חדשים, נכנס שחקן חדש, כל אחד עסוק גם בלברר מה גבולות התפקיד שלו, מה הבן אדם הזה עושה שאני חשבתי שאני זה שעושה, ואיך מייצרים איזה מאזן חדש. אבל אני חושב גם שהתפיסה המקצועית שמנחה את אנשי המקצוע לעומת התומך היא שונה. תפיסת המקצוע של אנשי המקצוע היא שהם אחראים, יש להם אחריות על האדם. יש
פיקוח. הם צריכים לתת דין וחשבון אם קורה משהו. תפיסת המקצוע של התומך זה שהאדם אחראי על עצמו, והתומך עוזר לו. שוני מהותי, שמוביל לשוני לגמרי באופן ההתנהלות. תפיסה טיפולית ושיקומית היא תפיסה שונה מתפיסה של זכויות אדם. יכול להיות שכולם מכוונים למקום אחד, אבל זה יוצר שיח אחר לגמרי. כמות הפוקוס שלנו היא על החסמים החיצוניים, החברתיים, על זה אנחנו מתעסקים הרבה מאוד, גם אם יש חסמים פנימיים. הרבה פעמים הפוקוס של אנשי המקצוע הוא על החסמים של האדם, על החרדות שלו, על הקשיים שלו, על ההיסטוריה האישית שלו, ואיך זה משפיע על ההתנהגות שלו. זו נקודת מבט שונה, ואני לא בא ומכריע בעד אחת מהן, אני רק אומר שזה יוצר מתח מובנה, שצריך ללמוד לחיות איתו. אנחנו כל הזמן נתקלים באיזו סיטואציה שבה יש איזה מפגש, ואנחנו מתעקשים תמיד שהמפגש יהיה עם האדם. ואז בסוף יש מין, בדרך החוצה, את ה... אפשר שנייה לדבר? כדי להגיד את הדברים שבאמת חשוב להגיד כשלא היה אפשר להגיד מול הבן אדם. בדיעבד תמיד היה אפשר להגיד את זה מול הבן אדם. אנחנו מנסים להתנגד לזה, אבל זה ממש קשה להתנגד לזה, ובסוף למען הסיטואציה וגם למען הגיוס, אז לפעמים זה קורה. פשוט דברים לא נעימים להגיד, אבל שצריכים שיאמרו, הם נאמרים בתשדורות כל הזמן הם מול הבן אדם, הם לא נאמרים בצורה ישירה, וחבל שכך. הרבה פעמים שאני מלווה אנשים להסרת אפוטרופסות או צמצום אפוטרופסות, הצעד הראשון המכונן הוא ללכת לבית המשפט ולצלם את התיק. ובפעם הראשונה הבן אדם רואה מה כתוב בתיק שלו, מה הרופא כתב עליו, מה פקידת הסעד כתבה עליו. למה שהוא נראה את זה בפעם הראשונה? שידע עם מה הוא צריך להתמודד, שיחיה בעולם מציאותי. זה מה שחושבים עליך, בוא תנסה להוכיח אחרת, בוא תנסה להתמודד עם זה אחרת. והדילמות האלה שאנחנו מתמודדים איתן במערך הפיילוט, אני חושב שהן קשורות לדילמות שכולנו נתמודד איתן ככל שהמעבר הזה מתפיסה פטרנליסטית לתפיסה של זכויות אדם, וכל הצירים האלה שסיגל הראתה ילך ויקרה. מה הלאה? ובזה אני מסיים. אז הלאה, ברמה החברתית, ברמה של הפיילוט אנחנו הולכים לגיבוש של מודל, פרסום של מודל, השקה של המודל לקראת סוף השנה. אני יכול להגיד שיש עניין בינלאומי בדבר הזה, כי הוא ראשוני גם ברמה הבינלאומית. וחקיקה, יש קבוצה של ארגונים, של אנשים עם מוגבלות, של ארגוני זקנים וארגוני זכויות אדם, 14 ארגונים כיום, וזה הולך וגדל, שרוצה לקדם חקיקה כזו. ויש פתיחות לחקיקה כזו, וזה הולך לדון בכנסת, ואני מקווה שיהיה בחוק תמיכה בקבלת החלטות, ולא רק אופציה כזו, אלא מימון לדבר כזה כדי שהוא יעשה כמו שצריך. אבל אני רציתי, התחלתי בלב, אבל אני רוצה לסיים במה נאווה רוצה שיהיה עליו. איזו תמיכה אני רוצה? הייתי רוצה שיבינו אותי ולא ישפטו אותי. שיקבלו אותי למרות השוני, ללא פטרנליזם וללא התנסות. בסוגריים כותבת בפנים, אני דווקא די חכמה. שיסבירו לי האם להציע חפיסת שוקולד בהלוויה זה מקובל. שיסבירו לי במילים אמיתיות ולא בתירוצים, מדוע לא רוצים להמשיך לפגוש אותי. שירגיעו אותי, כי לפעמים אני מפחדת כשאני חוצה את הכביש, כי הרעש מכאיב לי, כי הסערה מחרידה אותי. הייתי רוצה לדעת איך להתנהל כספית ביום-יום. הייתי רוצה לדעת למי לפנות אם שכן פוגע בי, למי לקרוא אם הטלוויזיה שלי מפסיקה לעבוד, למי לספר שאני עצובה. הייתי רוצה לשמור על חלקת העצמאות שלי. הייתי רוצה להתחיל לחיות.